תראו לאן הגעתי, בינו, בעקבות הקורונה והבלגן, וזה החלטתי היום ללכת לסופר לקנות דברים. אבל מה, אני גם רעב. אני, אמא שלי פעם אמרה לי, לא לקנות דברים על בטן ריקה. יש פה ריחות, משהו חבל על מה, איזה ריחות, זה בטח עסק חיוני גם, עם הכל חם וטרי, אני קודם כל הולך לאכול אחר. הקניות יחכו לי. וואו וואו, איזה ריח, איזה ריחות, איזה עוגיות. שלום בינו, איזה אורח. כיף לראות אותך. איזה כיף להיות פה, זה נגשה טובה. כן, הכל חם יוצא לשם. אני מריח ריחות, אני עברתי לקנות פה בסופר משהו, אמרתי, הריחות האלה הביאו אותי לפה. מה אני יכול להמליץ לך, בינו? מה בא לך? אני לא אוכל חלבים. מה שאתה רוצה אני יכול לשים לך על הפיצה. אתה יכול לעשות לי פיצה עם טונה, אתה יכול לעשות לי? בטח אני יכול לעשות לך, עכשיו. יופי. איך אני נראית? יש לי גם בוריק, אני מנסה בוריק במקום, מי שרוצה. אתה עושה גם בוריק? אולי אני גם... אין בעיה, נכין לך בוריק. אני לא אלך מפה רעב, אני בטוח. בטוח שלא תלך מפה. תכינו לי בבקשה אחר כך גם בוריק. בבקשה, פיצה בינו מוכנה. טונה, פטריות, זיתים. זה משהו מלכותי. אני רוקד מראש לי לזה. מזל שאני הכנפתי לפה, זה כיף. אני אוכל את זה בחוץ ואני בא. וואי, איפה העגלה? דפקו לי את העגלה. יצאתי החוצה לקחת את העגלה, דפקו לי את העגלה, שתלך כפרה על העגלה. האוכל הטעים הזה עשה לי הרבה הרבה יותר טוב מהעגלה ומכל השאר. אני שבע, אני מלא, בינו ממולא. אמרתי, אחרי הקורונה, אני מתחיל דיאטה. אני עכשיו לא יכול לשמור דיאטה, אני צריך. מי שנכנס לקרמבל לא סופר קלוריות. מה, טעים, וטוב שאתה פה, וטוב שגיביתי אותך, ויהיה עוד יותר טוב שאני אבוא לפה הרבה פעמים. בכיף, בינו. תמיד. אתה יודע, אחרי אוכל וזה, פנטה. אתה שותה פנטה גם? פנטה לא, אני שותה קולה. שיהיה לנו שבוע טוב. בינו, נשפך לך, בינו! נשפך, בינו! הראש טוב, לא חשוב. בעזרת השם שהמסעדה שלך תיפתח בקרוב, בינו. תודה רבה, תודה. שנחזור אליך ונתחיל לבוא לאכול אצלך לשם. אתה מוזמן גם לבוא להכין אצלנו שקשוקה. תודה רבה לכם, תודה. תודה רבה שבאת. תודה, תודה לכם שאתם נמצאים. זה כיף לא נורמלי לזה. אני באתי לפה לקנות קצת אוכל הביתה מהסופר. נתקלתי בבית מאפה כזה, חבל שלא הכרתי אותו קודם. אני אמשיך לבוא לפה הרבה, זה מאוד כיף. משפחה למופת, ואוכל כל רגע יוצא חדש. כיף. תודה רבה לכם.